שלום ציבור קדוש, היום אנחנו כבר נעשה שיעור הכנה לערב ראש השנה שקרב הוא בא. המנהג אצלנו במרוקו ובאלג'יר ובעוד מיהודי צפון אפריקה לתקוע בשופר גם בערב האחרון לפני ראש השנה. נאמר ברמה שהם בסימן תף קוף פי א' סיב ג' אין תוקים בערב ראש השנה. המגן אברהם הסביר למה במקום למה להפריד בין תקיעות של אלול, שזה של רשות, לתקיעות של ראש שנה, שזה חובה. ויש גם מי שכותב, ותה זה מביא שם סיבה נוספת, לבלבל את השטן. אבל הגאון הגדול רבי יוסף משל, בשו"ת מים חיים, כתב, וסליחה באוצר המכתבים, חלק ג' סימן א' תשע"ט, שכל זה למנהג האשכנזים. אבל אנחנו ספרדים נוהגים לתקוע בסליחות ערב ראש השנה, ככה נהגו במרוקו, בכל ערי אלג'יר, וככה באמת אנחנו נוהגים. אמנם אני יודע שבמרקש ובערי האטלס החמירו בדבר לא לתקוע בשופר ערב ראש השנה, אבל בכל מרוקו תקעו בשופר גם בסליחות האחרונות, כמו שעדות של רבי יוסף משאש. אחר תפילת שחרית של ערב ראש השנה נוהגים לעשות התרת נדרים והתרת שבועות. חס ושלום שאם יש איזה משהו שמעכב, שלא יהיה עיכוב בתפילה של ראש השנה. ראוי להתחיל לעשות התרת נדרים לפני העשרה. הכל פנים בדיעבד אפשר גם בשלושה, אבל אם היה איזה עניין של חלום, איזה נידוי בחלום, אז חייבים כמובן שיהיה לנו עשרה. גם במרוקו אנשים היו מגיעות לחצר בית הכנסת לעשות למטרת נדרים. אם אנשים לא יכולות, יגידו לבעל שלהם, לך לרב, לרבנים שיושבים, תבקשו שאתם מבקשים מטרת נדרים, מטרת קללות, גם עבור אנשים, אותן נשים שיש להם ילדים קטנים, לא יכולות לבוא לבית הכנסת, שהבעל יגיד להם שעושים מטרה, אתם מתירים לי, לנשיי וילדיי וכל משפחתי, כי לא תמיד אנשים יכולות להגיע לבית הכנסת בפרט ערב ראש השנה. נוהגים להתענות, הרבה יהודים, אנשי מעשה, נוהגים להתענות בערב ראש השנה, כולו כדברי הרמה, ומה המקור לכך? כתוב במדרש תנחומה, פרשת אמור פרק כ"ב, ולקחתם לכם ביום הראשון, ראשון לחשבון או עוונות, משל למדינה, שהייתה חייבת חוב גדול מאוד בעד המס לאוצר המלך. המלך מחכה והתשלום לא מגיע, המלך לוקח את כל החיילים, כל הפלמליה והולך שם כיוון הכפר. רק הם שומעים, המלך מתקרב לשעריה, מה נעשה? כבר רצו אליו המלך, רוצים לשלם לך, מה נתחמק ממלך כזה נכבד, שאוהב את העיר, אוהב את כולנו, אין לנו, אנא רחם עלינו. אמר המלך, כל כך אתם מקשים יפה, קחו שליש, אני עושה לכם הנחה. אחר כך המלך ממשיך עם הפמליה לכיוון העיר, מגיע כבר לכיוון השער של העיר, מה נעשה? המלך בוכים כבר, אנשי הבינונים, כבר הגיעו אנשים החשובים, אנא, סלח לנו, אין לנו, מוריד להם עוד שליש. צריך להיכנס לתוך העיר, מגיעים הקטנים והאנשים, המלך, המלך, ומוחל גם על השליש האחרון של כל החוב עצמו. אותו דבר אומר המדרש הנמשל, שאנחנו מבקשים לפני מלך, מאחי המלכים הקדוש ברוך הוא, רחם עלינו. ואנחנו עושים תשובה מראש חודש, מראש השנה, ועד השם אוכל לנו שליש מהאבונות. יש כאלה הם עושים הרבה תעניות, מרבים הרבה בתורה, הרבה בתשובה, עשרת ימי תשובה, השם אוכל לנו על עוד שליש האבונות. והגיע יום הכיפורים, השם אוכל לנו על עוד שליש האבונות. ולכן ככה נהגו אנשי מעשה, באמת להתענות בערב ראש השנה, שזה מוכן לשליש האבונות, כמו שאמר לנו הגאון הגדול, רבי יוסף שרביט, שייתן לו רפואה שלמה, הרב של אשקלון, יש לו גם שוט חדש, אחות יושר שיוציא. הורה הרבה יהודי אנשי מעשה בפס שנוהגים בתענית, בגלל שבמרקש, ברבד, במקנס, הרבה אנשי חכמים ואנשי מעשה נהגו בתענית, אבל מי שהולך לישון יתנה, שאם הוא יקום בלילה יוכל לאכול ולשתות קודם, עלות, השחר צריך בזה להתנות. אם יש ברית מילה, אז ודאי, כדברי הרמה, יכול לאכול ועד לברית מילה, וברית מילה יכול לאכול. מי שקשה לו, יכול לעשות תענית עד חצות היום, גם חצי יום יש מושג של תענית שעות, שזה גם סוג של מחילת אבונות. נוהגים בערב ראש השנה, ככה נהגו אבותינו, אמותינו הקדושות, ללכת לבית העלמין, להשתטח על קברי הצדיקים. למה הולכים להשתטח על קברי הצדיקים, כמו שכותב המהר"ל, להכניע עצמנו לקראת יום הדין, ולומר שם גם תחינות ובקשות, ועד ליבו נכנע. בפרט שקברי הצדיקים, השכינה שאני נמצאת, התפילה ביותר מתקבלת. כמובן שאדם צריך, לאחר ההליכה לקברי הצדיקים, ללכת למקווה.
כל השנה מקווה לא חובה, אבל זה זכות להתקדש, זה זכות להתאר. ערב ראש השנה, כולה רבותינו ורבותינו נהגו כולה ללכת למקווה, לטבול, להשיג טהרה. מקווה זה מוריד את הדינים מעל האדם, ואדרב אדם מגיע יותר מוכן, יותר מזוכח, אדם מגיע בערב ראש השנה. מסתפרים בערב ראש השנה, להראות שאנחנו בטוחים בחסדו יתברך, שיוצאים משפטנו לאור, וטוב להקפיד להסתפר כמובן, קודם חצות היום, מי שיש לחץ אתם לספר עם ראש השנה, הסתפרו בימים הסמוכים לראש השנה. מנהגנו להקפיד שלא לבוש בגדים חדשים, כמו שכותר רבי יוסף משש, כמו שכותר רבי יוסף סליחה בנעים, בנוהג בחוכמה, וככה גם באמת התז, בסימן תקוף פי א', כותה סיפי, להראות שאנחנו תוכים, שהשם יוציא לאור משפטנו, אבל הכל פנים אומר התז, לא ילבש בגד חדש ולא ראש שנה, לא בגדי רקמה ולא משי כמו שאר ימיות השנה, וכל מקום יהיה מורה הדין עליו, אלא ילבש בגדים לבנים נעים, ולא בגדים חדשים, מרוקו הקפידו, אלא מה? ראש שנה זה תחילת שנה, הרי כתב רבי יוסף בנעים, יש כאלה מרוצים לחדש, איזה דבר, קונים איזה קערה, איזה שיא חדש, שבזה יוצאים איזה מושג לחדש את השנה, החדשה עם איזה כלי חדש. כאן חשוב, ואנחנו מגיעים להדלקת נרות. כל שנה אני שומע אותם שאלות, אבל חייבים להעמיד המנהג על מקומו. אנשים מדליקות את הנרות בסמוך לראש השנה, כמובן מדליקות, מברכות להדליק נר של יום טוב, ומברכות ברכה של שהחיינו. למרות שהבעל יעשה קידוש ואומר שהחיינו, עונות אמן על הבעל וזה לא יפסק. ככה גם כתב הגאון הגדול רבי רפאל ברוך טולדנו בשו"ת קיצור שולחן ערוך, שם הלכות יום טוב, סימן תס"ב, נשים מברכות שהחיינו בשעת ההדלקה ואין לפקפק בדבר, אבל אין הכי נמי מברכות שהחיינו, כל לא יכולות להתפלל תפילת מנחה, יעשו תפילת מנחה לפני הדלקת נרות, ואז יעשו תפילת מנחה, שהבעל עושה קידוש יכולות לענות אמן על השחיינו בקידוש, וזה לא נקרא הפסק. וככה גם, וככה שמעתי מהרב רבי אברהם, רבי אברהם מוגרבי, חתן של בבא אנא, אמר שהוא רץ בשולחן של בבא סאלי, וכן אצל בבא חכי, וכן אצל חמי בבא אנא, שכל צדיקי אבו חצירא, אנשים מברכות שהחיינו בעת הדלקת נרות, ועונות על ברכת שהחיינו של הקידוש של הבעל, וכמובן שזה לא הפסק. ככה גם נהגו נשות של יהודי לוב, ובוודאי שאין בזה שום הפסק. יהי רצון באמת, שזכה לעשות את ההכנה הראויה לראש השנה, ותקובע תפילתכם, ותפילת כל עמו ישראל ורחמים, אמן.